שאין בלבוים מצרים היה אישה סימן סרפות לאחרונה שאלתה, ריבויה אם הדלוקה איסה מצווה ימוך איסה מצווה. ופשיטנה במאמר השעס חייה שויתה וקוטן של דליקי לאוסר ולאקלים שמע מנו הדלוקה איסה מצווה. פוסח הרב בפרש רשא ביישר ביקש ינקב ליישר בשלווה קופצו לברוק זה של יוסף צדיקים מבקשים ליישר בשלווה והקודש ברוך היא לא ידעים וזה זה שלט איזה שלווה מדברים פה מה זה רק זה של יוסף פינט יוסף ראש הסרבה עום משום, אך אשור ינקה כאוליף העיסף שלמעלו, חיים וישב ינקב. הישום, עשרת הסתים לאליף העיסף וישב ינקב. ראינו על פי מעמך הזה, תבין לעפו הקדומס. אספן אספן ובפרוזדה כדאי שתיכונס בטרקטו. מביא בסייפר, בספר ניסו, כתוב כדאי שתיכונס, לא כתוב ותיכונס. אין פה הבטחה לאף אחד. אדם יכול להציב בציור פער, אז אין צריך נוחם להוציא כנראה. אנחנו רק יכולים לייעץ לך איזה סוג עבודה אתה צריך לעשות בעולם הזה, סוג עבודה שכאילו שעכשיו כל מה שאתה עושה, אתה כבר מתכונן לטרקטור. זאת אומרת, שאדם צריך לנסוע למשל, סליחה, לטיול, אז הוא מכין לעצמו ציוד, סנדוויץ'ים, כדי מתאימים, מלא הליכה במים, יא? אלס בסדאפון, אני אגיע לשם, בלי שום דבר, לא לאוטובוס הראשון, נסע בחזרה. אז תשמעי כאן עוד דוחנר. מושל, זה הגרוב המושל. אבל זאת אומרת, כשאתה מכין משהו, תיקח בחשבון מה צריכים שם. נכון שאתה יושב פה עכשיו, ולא שם, אבל תיקח מאסבו, זו לא יותר מפרוזדור פה, שאתה צריך להיכנס עוד מעט לטרקטים, ואתה צריך להכין את עצמך מה שצריכים שם בטרקטים. מה זה הטרקטים שם? ואת... סנשדו איך, סנשדו די, סנשדו איך מדי את זה. אין שם גוף, אין שם נפש. נפש, כל הנפוש יש שם אחד, תחס כיסה כלום. גיפס, אלס בלייב דו. כל הגופים נשארים פה. זאת אומרת, אם הנפש שלנו והנפש שלי והנפש כאן מתחברים פה, אז החיבור הזה הוא גם שם. אם אנחנו יושבים פה בלי נפש, אז הגופים נפחנו יותר אחד, לא בקישור לזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים כל דבר שאתה עושה פה, אם אתה רוצה להשתמש עם זה שם, אתה צריך להביא, כבר מפה יש את השמה. רק מה ההבדל? שמה הנפש זה דבר גלוי. והגוף זה דבר נסתר. רק לא עושה דלובי, מקום הגוף. פה זה הפוך, הגוף זה המינגלו. והנפש זה הנסתר. בשביל שאתה תחיה שמה, עם הנפש, ואתה צריך כבר עכשיו להתחיל להתרגל בנפש בשביל שתוכל להיכנס אז לטרקטים, יהיה לך מה להיכנס. כך
אדם שחי פה רק גוף, הוא מגיע לשם וכולו נפש, יש לי סמאת, יש לי סזיף פה, אני אעשה את זה שם. איתי, אנחנו בזיק מפנימית, אנחנו אותו דף. זאת אומרת, כמו שמה לך בתיור, שאתה צריך להכין מה להשתמש שמה. נכון? מה עולה שמה? יהיה שמה, נדאג. יהיה לשמה, נשתו, סדור. וזה עוד בנעלי הליכה ומים, ודכוי זוף הציין שייקל. זה צריך לדעות הינדה צ'ייקל. תחברות נדעות נגיהן עם הדיסלה, אין שצריכן עם הקימן, אך הדיסלה, אבל אתה צריך שלא חמור. אבל פה זה זמין. איך אמר החובץ חיים, שם יהיה מוכן לשלם אלף רובל, וכאן נגיד אין קופי כך צדיק. נביא בסייפה, מי זה לושן כדאי, למה לא כתוב והיקונאיס? והיקונאיס, כמו שהלשון צריך להיות. עונים, הלושן שהיו, שמסקמן עצמם בחיץ, ונכנסים לפנים, זה לא דומה. לכן הוא אומר בלושן כדאי שתיקון, זה כלואי מה שאין המנים של דויים למושן בכל מיני. שאפיל אם יסעק מאודם עצמו בואי למזר, אבל לא בכך בטוח שיכנס לשם. כולהי ואילהי שיקונס לא יהיה למבור. ומילא שלא יהיה צדיק בעינו שבבד היקונס, וכל האחרנויסו שיחק מהסבור עם זה יהיה בעין אבל צעד הסופיק אולי יקונס. זה קודם לשתובה ראשון. איך אמר ה... זה התחבר. למה זה התחבר? אין קליטה פה. אין קליטה. ויורץ פרשס ויישב מאמר א' המשך. זו אומר תירוץ אחד, שאדם חי בעולם הזה, מן לרימנה ואמר, שאדם בעולם הזה, הוא עושה מצווה, הוא חושב שהוא עשה מצווה, עוד לא התחיל לעשות את המצווה. הוא עושה מצווה ולא יודע שהוא עשה את המצווה, אז אולי הוא התחיל לעשות את המצווה. זה נחקר כדי שתיקונס, אבל אין לך ביטוח שתיקונס. אז כשאדם חי, שכנבוך יעזור לו לעשות, עושים את הכל. כשכנבוך אתה עושה, אז אולי תזכר את המצווה. כל זמן שהוא חי שהוא עשה, עכשיו נגיד מה שאמרנו קודם. הוא עניה ידוע. הרב פרש בניין אחל הוא שכדאי. עניה ידוע הולך לתת לך שיעור איך לטפל באנשים שמעוררים בנפשם. הכאבי נפש יש לבן אדם. מה המקור של כאבי נפש? אתה לא יודע מה זה כאבי נפש. אתה יודע כבר כאבי נפש, סבוד? אתה יודע מה זה כאבי נפש? מה צריך פה מישהו שיהיה מוכן ופתוח? רק למחוק את הכל. צלמה רק לא אותי. זאת אומרת, הולכים ללמד אתכם טיפול, היום זה מודר, הם לומדים טיפול. אצלם זה מטפל, כן? הם מקבלים 300 שקל, מלמדים לחמש דקות, ויחדים לחמש דקות, אתה רואה את עצמך בחוץ. גטע, נראה אתכם טיפול, וללמוד את זה עולה איזה 12,000 שקל, גטע זו מענה את בחינם. מה המקור של כאבי נפש שיש לאדם? אפילו צחה, יש תסערות יותר מהקרינים. יש את הגוף, יש את הנפש. הנפש זה אור, והגוף זה הכלי
שצריך לקבל את האור הזה. יש נפשות שהן נפשות מאוד מאוד גדולות, והכלי לא מכיל את הנפש. ואז נהיה החיכוך בין הגוף לנפש. הגוף לא מוכן להיכנע לנפש. הנפש הוא כולו אור, לא הולך ביחד עם הגוף. זה הכלי הנפש של הנפש. ככל שאדם ילמד יותר להיכנע לנפש, זה יותר במנוחס הנפש. ככל שיתעקש שהגוף הוא הבעל הבית פה, זה ימשיך עם כאבי נפש, יסתרף כאוב כל הזמן. מעט מנוע, דורך ההב ונחושך, מי יותר חזק? האור יותר חזק מהנפש. אבל הגוף יותר חזק, שהוא עקשן, שאוי, הוא לא נכון להודות. הוא חי כל כולו אחרות, צריך לצאת, להתאבס על הג'ל, להתאבס על הספרי, להתאבס על הדוס, לבש משהו הכי חדיש, קפלט יפה, ואל תיגע בו. בסדר, מתגונן, זה הייתה התגוננות. אדם חי כל הזמן בהתגוננות. התגוננות זה נקרא, במקום לחוות את המעברים שיש לו, וללמוד מזה קשר בו, עוד מעט נסביר למה. זאת אומרת, אתה צריך להיות או בגוף או בנפש. אם אתה בנפש, הגוף ישחרר. אם אתה בגוף, זה הנפש נמצא, אבל הוא מכה בך כל הזמן. זאת אומרת, אני יכול להפוך את הגוף, אני יכול להפוך לנפש. הנפש, אני יכול לקלוא אותו בגוף, אני לא יכול להפוך אותו לגוף. למה? כי הנפש הוא כולו אור, יש להם אחר סיפוס לגבות עליהם. זאת אומרת, בשביל שאדם לא יהיה במעברים של נפש, ככל שהוא נכנע יותר, ככל שהוא מבטל את עצמו יותר, ככל שהוא חי יותר רוחני, יותר מהר יורד לו העומס של החיכוך בין הגוף לנפש, וזו עבודה של 70 שנה. זאת אומרת, בהתחלה אתה עבוד איזה קו לא יותר, אחר כך יותר פחות, אז אתה גם צריך עבוד. אה? ואנחנו יכולים ללמד אותם. קודם לדעת שלום הרב, קודם ללמד את הטכניקה. הטכניקה הוא, אתה צריך להכיר שיש גוף ויש נפש. כל אלה שאתה רואה שסובלים זה בגלל שהנפש והגוף הם במלחמה. והמלחמה הזאת הולכת לכל אורך הדרך הולכת למלחמה הזאת. תלוי אם אתה מוכן לשמוע נפש, אז הגוף נכנע לנפש. אתה לא מוכן לשמוע נפש, אז אתה קולה את ההשפעה סתם בנפש, אין עם גוף. אין אלה שתי, אין זרויג, אבל אין אין בקיגיץ משכם מניחה. זה נפש כנסתש בגרום, נפש עושה דרך כורך המחאי. עוד מעט יגיד, אדם הוא חלק לקה ממעל, אתה לא יכול להתעלם ממנו. הוא יושב לך, מזמזם לך במוח כל הזמן. לא מכיר, אתה אומר שקר, זוג צריך לשתם. בכי ישוע שלא יטעם מטעם חטא, לא יזור ללילה ואלה, אפילו עתית החטא, אבל בסדר שאתה בטעם, אז בשביל גיף, גיף לשמיצי. אבל נפש אומרת אדם איך לצאת מהגוף מכנס הנפש. זאת אומרת, עולם הבור זה בחינה של נפש. עולם הזה זה בחינה של גוף. הסקן עצמכו בפרוזדור, אתה צריך כבר בפרוזדור לחיות נפש בשביל להיכנס לטרקטר. כי אם פה אתה תחיה גוף, תגיע לשם, לא תשתכן גוף, לא תשן שומש. אה? שומש כשמש. כן, כן, אפשר להגיד את זה, אבל תתפוס לנו עכשיו חצי שעה. כשאני פרחנו אומרים שמישהו מגיז אותך, אם אתה חי שזה לא הוא. זה בואים שלוים. אתה מפשיט, אתה חי שזה נפש, חי שזה מידה, שכתבור אחלך כמו יפה. מחסת עליי. אתה חי שזה גוף. ישראל, הוא אמר, אני אמר, תביא, המחורי כסיני, כן, אדע, זכרו. ואז בסוף אתה מגיע לשם, אין לך גוף, וכמה שזה בער לך פה, שהוא מציק לך, שם זה יבער לך פי מיליון, כי שם אין לך את הגוף שיאגן עליך, נעזר. שדיברנו גם צשמיס, כן?
כי שם זה שמש בלי לבוש. שמש שמוגן עבר אלקים. פה השמש יש לפחות מוגן. יש משקפי שמש, אתה לא נשרף בשמש. אז הרי אתה מול השמש בלי משקפי שמש, זה נשרף, זה עבר אלקים. פה זה לקים הטבע, זה עוד כמה UV שם עד מסכים שלא תסעף מהווי. אבל שם יהיה הווי בלי... וזל באור שמתגלה פה ואף מלאך התכנות בצורה של כאב, אז כמה כאב שיש לך שם, פה עם כל המסכים באמצע, הכאב שיש לך שם זה פנימיון, זה נקרא הנלובים ואין הם אובים, סמר ביסים ושייתון, אין הם השיבים, סמר ביסים, עליהם הקוסלוימר, והאהב קצייס השמש בגבירוס, איך הוא יוכל לעמוד בזה? כי הוא היה בחיר שאותו ימי הוא פה, שם החיים זוכי, אז הוא יחיה את השמש בלי הנרתיק, וסגור בקדוש ברוך הוא מועד שחמו מנרתיקו, צדיקים שחי פה בעולם הזה משרח בו, ישוע הם נדעים באותו אור בשביל הצדיק, זה יחיה אותו אור בשביל הרושם, זה הגהנם, ועובר גהן, לא ששתי מחלקות, זאת לא מחלקה, תלוב במה אתה הסתגלת, ויכול לראות את זה, אצל השניים שצאו לי פסחיים, זה אורך לשם שמיים, סדיק לגייל חלום, זה אורך לטום, פשוט מקוש לו, זה אותו מצב, תלוי מה עשית את זה. נראתה יסודו לזה, ובואו נראה בתוך, גייט אוסטן, חלוקה של גוף ונפש זה בכל הרובדים. זמן בשלוש סיבים, באוילום, בשולו ובנפש. באוילום, הולך מסמיגוש, שיין למיניה, אל, בצער, בצער, בסבור למעמודו, אגם צזח, זה בניין שלם, אגם צטיפורה, אבל מי זה מסמיגוש? יש שם משהו פנימי, משתחר מול השם, זה רק לא יודע. צריכים להשתחוות, צור לשפור בשולי, היו הכל צריכים לספרי השם. יש פה איזשהו פנימיס, זה באוילון, יש מקומות באוילון, שיש שם פנימיס יותר, צסות, באוילון כל הלכסס. יש שונו, לא דבר שבס, זה לחיים זו, כאן מובן, שבס זה פיש בצייקוד, יש אנשים שזה, כן? ויש אנשים שהשבס זה לא היה... שבס, שבס, לא אם ירסך, שבס, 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 אותו לבן נפש, אדם יכול לחיות גוף, יכול לחיות נפש גם באוילום, גם בשונו וגם בנפש. בשביל זה שם אותנו פה, שלחיות בתוך העולם, אבל לראות בכל דבר, חוץ כל דבר, בכל דבר, כל מצווה שאדם עושה. אדם עושה מצווה, יכול לעשות את זה בצורה של גוף, איך הגבייקט, בצפיל, אבל שיכול לראות בצפיל משהו יותר עוצמתי, שזה הפנימי של הצפיל, שזה הקודש ברוך. תלו, מה אתה עושה פה בעולם, איך אתה מסתכל על כל דבר? זה נקרא בכל דוח, איך הוא, do I, מה יהיה הם? זה יהיה מאוד פשוט. אם אתה נכנס למצווה, בגש משל המצווה, למשל, אתה מסתכל על איזה רכב, אתה מתפלא מהרכב הזה. כל הרכב מקיף במשך. שום דבר לא יכול להיות. אתה נכנס למצווה, אתה לא בטוח איזה בניין. אתה נכנס למצווה בטוח איזה פנימיס, אז אתה כבר לא נכנס, אתה בתוך הפנימיס. תלוי מה האדם חושב. אם הוא מתמקד בגשמי, זה הגשמי עוקף את המוח שלו, אז נהיה מסך המבל בינו לבין הבריא שלו. אם הוא נכנס ברוחני, אז הרוחני כולו מסביבו, אז המילה נמצא במקום שלו, זה נחש. בעצמו יש גם את הצורה שכולו יש בזה מצורת גשמי. נכון, זה מה שאומר. אז הדלוקוס פשוט. אתה מגיע עד למקום שאיפה שמי שמדליק את המצווה זה הרבה משלם. אני לא יכול לעשות מצווה, היי תסדרו, אתה לא מגיע ממש שלך עד איפה מי שנתן לך את המצווה. אני אומר לך, אתה סוף, התחלת. זאת אומרת, תלוי איך אתה... אז
מבהירה עם חייר שויטה וקוטן. אז מה פוש חייר שויטה וקוטן? מי שרק הנוכל זה כמו חייר שויטה וקוטן, בלי דס. מי שהדלוקה ממשיך עד לשם, זה כבר לא חייר שויטה וקוטן. מלא, מלא את זה, מאיפה שזה בא. שתרוד לא מסוגל להתחבר, שלא יחצפים. לא אמרתי זה. וגם זה שהוא אומר שהוא... גם זה שהוא מכיר, שהוא מכיר שהוא לא יכול עכשיו. ובואי נשאל, זה כל העירוץ, נשומעים לפני התפין. כן? שייף המצמא שלך עליי. תשבוך יזור שהמיץ שאני עושה, אני לא יכול לעשות. אתה עושה על יד נגד המוח. הנה, אני לא יכול ללכת עד לשם. זאת אומרת, אני מזדהה שהנוכס תפילו שאני הולך לעשות זה משהו פנימי. זאת אומרת, נתתי הכרה שיש פה פנימי. כל שאדם נכנס יותר לפנימי, הוא יותר מחובר לפנימי. אתה נכנס לחתונה ואני נכנס לחתונה. אתה מיד מזהה את הפנימי שבפנימי שבפנימי שבפנימי. ואני רק רואה את החיצוני שבחיצוני שבחיצוני. אני לא אלך לבן אדם הנכון, ואתה תלך ישר לבן אדם הנכון. זאת אומרת, תלוי. כל אחד, בוס השמק דו, בוס, תראה את הציר, אז אם הוא ידע שבמיצו יש פה משהו עוצמתי יותר מה שניכנס לעולם, אז הוא יחפש שם יותר מה שיחפש את זה בעולם. כל אחד, לא עוד ירדו, זאת. זה הפוך, אחד שכאן מתחבר, אולי איך להסתכל על עצמי מספיק? זה כל פעם מחדש, אין, תפילים בעצמו כל הזמן, כל פעם מחדש גש. הרועד שלנו כל יום מחדש להתחיל מה ביום ומי ולא אלו מה ביום ומי, כל יום מתחיל איך חדש, יום חדש, שיר חדש, מויכים חדשים, מה שהיה אתמול, כבר שלחו את זה פדקס למעלה, זה רק יצא החוצה ערב שחודש, ערב ששונה, אומר, אבני סוסקו, לפני שאדם הולך מעולם, עוד פעם נותנים לו צ'אנס לתקן את זה. כל יום מחדש אתה צריך מחדש להכיר את הרבונים שלו מחדש, לחפש כל יום הפנימי. יש את הסבויס מביא מהווידר, בניסים, שבכל אופן אומר שאם אתה צופני כצוף כסף וזוף, לא ישוע ממנה מאימו. זאת אומרת, כל זמן שאני עוד נמצא פה, יש לי עוד את הוויד הזה. מתי לא יהיה לי את הוויד הזה, אז אני כבר לא נמצא פה. אז הקן אמר, אני קם בבוקר ולא כואב לי כלום, סימן שלא נמצא פה. כל פעם מחדש, זה החסידים הראשון, הראשון ישועה, חסיד מספרים. לפני כן התבוננו במה שהולכים לעשות פה בתפילה הזאת. ככל שהתבוננו יותר, ככל שהחכינו את עצמם יותר, ככל שלמדו יותר, יאר של התפילה, יקשו לתפילה בצורה אחרת, או שאתה קינטרן גרוט, קינטרן שביחי גזוד, נוח נקד הרגל, נזיץ נוף ים, פרעתי נוחמית, תקריך תרן עם שבס, נמוס התאמת של שבס, אבל הוא מכין את עצמו בשבס. עשיתם יהיו כבר מחצוס, מכינים ולומדים, ולומדים עניינים של שבס, הוא מכנס של שבס, אני אומר לזה. זה תלוי מה אתה מחפש שם בתוך, אז יש שם, אתה יכול להיכנס לשבס, וגם 36 שעות של שבס לא מספיק לך, או שיש כאלה שהם צריכים צקרץ, למשל עם שבס מניחו, דרעי זה אגן נחמית, כבר מחכים קרץ, שאין לשקיע את זה, כן, שניים הצגרת. הכל תלוי, למה? כי אצלו זה השבס זה דבר חיצוני, אז ויפו כמה דם יום שבס מניחו, אצלו זה שבס זה דבר פנימי, אז כמה שיש, לא מספיק לו. אז הוא רוצה לשבת עוד, זה תלוי איפה המוח שלו נמצא. ברגע שהמוח שלו נמצא בפנימי, אז כמה שנותנים לו הוא אף פעם לא מעשר היה. ברגע שהמוקר שלו בחיצוני, החיצוני זה דבר מוגבל. ואיפה כמה זה בפרט שלא לוקח מהשבס, מה שהשבס יש לתת לו. וזה עניין, עניין ידוע לי יש אדם ישראל חלק אלקאי ממעל למש. שם בדרך אגב, זה פעם ראשונה שיש כזה ביטוי ממש. אבל התניה משתמש בזה, אבל פעם ראשונה זה פוסיק, חלק לקיים ממעלה מביא פוסיק מאיר, והפירוס מוסיף את המילה ממש. יש סיפור שהצמח צדיק שאל את הבעל התניה, זה יוצא אתה שואל, לא בעל התניה, זה יוצא בשביל שיטה, זה יוצא, לא עושה זה ואתה. אביר, אז לא יוצא. כל איך נעשה, הצמח צדיק שאל את הבלטניה פעם, חלק לקיים ממעל ממש זה סותר אחר את השני.
ממעל זה נקרא מעלה, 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 עד אינסוף, זה ממעל. זאת אומרת, אתה מדבר שהנשומר הוא חלק לקהל מעל. זאת אומרת, יש פה איזו נקודה של עין בנשומר. ופה אתה אומר פתאום שממש, ממש זה יש. אז או שזה ממעל או שזה יש, אה? אז מה, למה אתה סותר את הפוסק? הפוסק נותן לך ללכת עד לשמר. זאת אומרת, קל לגמר דמניג מליפטסון. אתה אומר, חשו חלק לכאן ממעל, אז זה יגיד את זה, עושה דממש. אז הוא ענה לו, הברטניה ענה לו, שהחלק לכאן ממעל עושה דרוצוי, וממש עושה דשוי. וזה אנחנו הולכים לדבר פה השבוע הפיורץ, אולי נקרוץ קצת בהינן צבי. יש שתי חלקים, אדם, דמנו קודם, שזה גוף. גוף, איך אמר, סנזרוב גוף הזו שטייבס גיבל פרסן, גיבל פופן, מוסנוח, חפוזח, גיבס פייגן, גיבל פורט, גיבל אתה לא יכול, תסביר לו עד מחר, הסברים לא זה הסברים, צריכים לעשות למייסה, להסביר לו את נשגן לזה שם. זאת אומרת, הגוף הוא בחינת של שויף כל הזמן. איך עושים שהנפש הזה יסכים להיכנס למהלך של ביטול, להיכנס להלך של רוחני. למה בעולם, איך אתה תעשה מזה? שהנפש הזה, שזה הקדוש ברוך הוא צריך להכניס לך בתוך המנגנון, את החלק לכאן ממעל בתוך הממש. זאת אומרת, בתוך הממש, ברגע שאתה מסכים להיכנע, ברגע שאתה מסכים לשחרר את הגוף, זה הנפש נמצא שם, אתה לא צריך לייבא אותו מאיזשהו מקום בגן זיכנס, סדות, חנזיצן, נו, אצילס בלי יציר את זה פה, זה לא שם, זאת אומרת, פה זה אצילס בלי יציר, כל המערכת נמצא פה, הקטע צריך לשחרר את החיצוניס, ממילא הפנימיס מאיר מעצמו, הפנימיס עושה כל מיני שטנס, הוא יגיד מאוד, הכל נעשה לבד השינוי, אתה ממך צריכים את הסילוק, ממך צריכים את את החלק של הבית, החלק של החלק. זה החלק הקשה שנתנו לנו, למה? זאת אומרת, שמו אותנו לתוך מקום של גוף, אתה כל הזמן צריך לבטל את הגוף. זה כל העבודה שאתה צריך לתת. ברגע שאתה נותן את הביטל של הגוף, הנפש מהיר, הנפש בסדר, לא צריך לעבוד איתו, הוא עושה את הכל, אתם חתה. כלומר, שם רואה איזה חד ולכוי מאוד שם יש לך, הכל יש לך שם, לא צריך לדאוג לשום דבר. אתה, סך הכל, העבודה שלך זה לא להפריע לעסק הזה, לא רק לא להפריע, גם לבטל את כל המפריעים בעסק הזה. זאת אומרת, ברגע שאתה מבטל את המפריע, אתה נכנע לרוחני, אז הרוחני מתחיל לעבוד. עכשיו, אם ישאלו אותך איזה עבודה אתה רוצה, מה אתה תגיד? אתה מוריך לטוי בסבן שלום, בואו נדלג על על הביטול של היש, בואו נלך ישר לביטול של השוי, בואו נלך לצהל לרוץ, מה צריכים את כל הסיפור הזה? אז בואו נקפוץ קצת, אני לא מאמין שאנחנו נגיע לסוף. מה אנחנו נגיד? תלוי, בלפני שנייה היית נפש, עכשיו חזרת לגוף. כל הזמן הולך הלוך וחזור, רוצה ושוב. אדם לא יכול לעמוד כל הזמן בנפש, ולא יכול לעמוד כל הזמן בגוף. תסתכל בפרשת זבוי, אולי נעשה איזה הקדומה פה. פרשת זבוי. דף דפני אין א', בשורה השנייה, השלישית, בוא נראה, השנייה, אין שום דובר נמצא בלתי חייסה יסבוך. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם הזה, הכל זה עם חייסה יסבוך. זאת אומרת, מה פה שחייסי יסבוך? גם בעליות וגם בירידות. אין אפילו הקליפס, החייס שלהם, מי זה? הקדוש ברוך הוא זה החייס שלהם. הם עצמם אין לה שום קליפס. והחייס,
רק הקדוש ברוך נותן לך זה בצורה שרוצוי, פתאום אתה רוצה, אתה לא כבר לא רוצה ללכת הביתה שזה יגיד, ופתאום שוב אתה כבר לא רוצה להגיע לשיל יותר. זאת אומרת, זה הולך הלוך וחזור העסק הזה, ההין אין קריק. בכל מוקם, ולכל אודו. יש את החלק הרוצוי, יש את החלק השוב. לא משנה, איפה שתהיה, תמיד זה יהיה המצב הזה. למה? שאי אפשר לקבל חייסו יסבורך, אי אפשר לקבל את חייסו יסבורך, כי אם ברוצוי ושוב. וכן, הסנוע בקימן, מת רוצוי ושוב. שוב לבד לא יכול, ורוצוי לבד גם לא יכול. זאת אומרת, אדם צריך להיות כל הזמן מצב של רוצוי ושוב, רבו ישראל. למה? בואו נוותר על השוב ונהיה כל הזמן ברוצוי, כי אני, איך אתה אומר, אני פה, אני כבר, זהו זה, אני כבר הולך ללכת עם זה עד הסוף. כי בהסמד, השפוס, החיוס, יזבט לה מקבל. אם רק יהיה כל הזמן אוירס, בלי השוב, אדם יתבטל לגמרי, לא ישר ממנו שום דבר, כדי אמרנו קודם, לא ישר ממנו מאימו. ברגע שאני רק יהיה במצב של שוב, במצב של רוץ, בלי מצב של שוב, אדם יתבטל לגמרי. לא אחרי. פה יש גם פתגם ראשונה שיש איזה מהבלשנטר לא מפיע קודם. ירידה לצורך עלייה. נשתו נרגע צפה מהבלשנטר עזר פתגם. ירידה לצורך עלייה. איך אתה לומד? מה זה הירידה, מה זה עלייה? מה זה המטרה, מה זה האמצעי? אתה שותק, משחד. תגיד, מה שלמדו אותך בחיידה. יש ירידה לצורך עלייה, המטרה זה העלייה, והירידה זה האמצעי. למה? כמו שאומר פה, כי אם לא יהיה ירידה, רק עליאס, אז הס מדשפו את החייס, אז בת למקבל. אם יהיה רק עליאס כל הזמן, אדם לא יוכל לעמוד שם. מילא צריך לתת לו את הירידס בשביל העליאס. אתה הסתכלת כמה שאלות אחר כך, רגע, תחכה. ככה לימדו אתכם בחיידה. כן. אבל תראו, זאת אומרת, האמצעי זה הירידה, והלי, זו המטרה, אני רוצה ללך להגיד לך בדיוק הפוך. המטרה זה הירידה. אני רוצה, בואו נשאיר שני מטרה, ואחר כך נגיד לך שהעלייה זה אמצעי. עוד שנייה. לכן, ירידה צורך העלייה היא. יסביר. כל הדברים צריכים להתעלות. אין דברים בעולם הזה שלא צריכים עלייה. מה פה שאין דברים שצריכים עלייה? גם הסטרח, הכל צריכים להיות, למשום מספור דיקו פעלו, הם הסדורניק מפני אש. יקיר וידיק ויואש וסייבל. המולוס דייס השם, זה המטרה, והקל מאיתו יסבורך. וכי יישא מחי יסקילום. איי, למה קוראים לזה ירידה? ולזה קוראים עלייה. לבד, הירידה, החיוס, נמצא בהסטפונם. ועלייה הוא בסגלוס. זאת אומרת, אתה יושב פה עכשיו בשיעור, זה כזה סגרות. אתה יוצא מהשיעור, זה לא שהחיוס הלך, זה נמצא. עושה זה, שעין יגלח את הגלטרן, יגלח את הקייב, רק על הזכר, בסדות, בהלצחי גזור. הכל נמצא שם. אחרי הסבוננס. רגע שאדם נותן הסבונס. צמצם היו סגודל בהסטפונם הירידה הכי גדול שיכול להיות. חייב להיות שם רבוינו של אילון. הרי זו גיל שכינה וסגלס אל הכיס היסבורך יויסה ויויסה ממה? רסת לכי אפשר. זה מצבע. גרות גזרק. גרות גזרק. אבל אם אני אלך עם ההסבוננס הזה, מחת מן הרקידה. אז אך בלייב שטקן מיתן רגנס ומקלט ומנהינגריק, נכתרפניש וזו יצרוס סגן פנדורטן, מחת מן הרקידה, צדהן דוד דוד מיינש לא אינם.
ואז אין לך, אין לך גיל שכינה, אין לך הסגלס אל הכיס יסבורך יותר מזה שאדם נמצא בירידה ולא נשבע שם מה שבתוך עליה. מי זה אורך הנשת? זו זו כתבת, אבל הכסיל, אנחנו מגיעים לכסיל עכשיו. הבנת, אם אתה שאלת, הבנת בדיוק מה שאמרת, מה שאמרתי. זאת אומרת, כל דבר יש את החיוס, וכל דבר יש את הפנימיוס ויש את החיצוניוס. יש את הנפש ויש את הגוף. זאת אומרת, הנפש, אני חייב להתחבר עליו, איפה אדם יתחבר יותר... איפה האדם מתחבר יותר לנקודה של נפש, הוא מתחבר לנקודה של נפש יותר בירידה מאשר בעלייה. הוא לא מסביר למה. מה הוא מסביר? לא, למה לא באשכוס החייס ותמיד מתפטר עם קבל, גם בירידה יש לדעת עם קבל. נכון, אבל למה שם הוויסגלוס יש יותר בירידה מאשר בעלייה? זאת אומרת, איפה מגלים את הקודש ברוך יותר, איפה יש הסגלס יותר, איפה כל שנסתר יותר, יש הסגלס יותר, כל שזה גלוי יותר, אתה לא מגלה. שרג בתהר, מה היה הנה? אור שמצא ביום, אין לו כזה חשיבות כמו אור שמצא בחושך. זאת אומרת, אם אתה מגלה את הרבון שלנו ביריד, זה הרבה יותר הסגלוס, הרבה יותר יויסה ויויסה, מה שמאוד פשוט, מה שבעליה. מסכים לזה? לכן יש? יש עוד פעם, אנחנו מדברים על מלמד, הירידה היחייסוי בהסטה פונם, ועליה הוא בסגלס. הוא אומר, כל הדבורים צריכים לסאלס. ראית את השורה הקודמת? כל הדברים צריכים לסאלס. אנחנו צריכים להכיר את הריבון שלהם בכל מצב. כל מצב שהוא שם אותי שם, אם אני מכיר שהוא שם, הוא רוצה ששם אני אתפלל, ושם אני אכיר אותו, ושם אני אתקשר אליו, ושם אני נכנה אליו, אז מילא אני מלא את זה. אם אני לא מסכים ומתעקש שם, אז זה שולט עליי, אז אני לא עליתי את זה. לא עושה דבר ידע שאני מנש. לא אומר את זה, זה הוא לא אומר, כל שהקדוש ברוך הוא שם אותך, זה פרשס כסיסו. פרשס כסיסו, לא צריכים לחפש יריד את זה. פרשס קסיסו זה דף סמך זין בקטע השני, השורה האחרונה, ואין הכיוון הרציב לך זרישולם לסס אביירך הולילה בכדי שיסלייר. לא זה מדברים פה. אנחנו מדברים אם אתה שמה, איזוס תשניים גוט, ושמה תגלה אותו. עכשיו מגיעים לכסיל, אבל הכסיל, דפנין א', אנחנו בחזרה. לא יובן איזויס. ואין המייבן מסמידס חנוגס תבשקוס היסבורך. ומניח הויסן תחס המיקר, בטוח שרוצים לדפוק אותו, בטוח שרוצים לקחת ממנו, בטוח שלא רוצים אותו. עכשיו נסתכל פה בפרשה שלנו. התחלנו נסתכל בסוף הפרשה, אמרנו שהיום אנחנו מפעלים קצת. וזה ויישב. כן? נף למד בייס. איפה זה? לא, סליחה, נף למד בייס. אנחנו... רק שנייה. נף למד א', סליחה. נף למד א', אבל הנה ידוע שאין שום שייכס עליאס שם דובר חיצוני אלא אם כן שמתחילה עוברס ומחשבס הצדיק ומידויסו ויויסו בקטנוס. הקודש ברוך היא בעת העולם מלמעלה ללמטה, והעבודה שלנו זה צריך להיות מלמטה ללמעלה.
זאת אומרת, אם אתה נמצא במצב ירוד, אמר אבו שם טוב, הצדיק צריך לרדת למקום שאתה נמצא שם בשביל להעלות אותך. פה זה היה כל המקור של כל המסנגדים, שתרגמו את זה כאילו שהצדיק צריך לעשות עבירה כמו שהוא אמר קודם, וזה בעצם היה היסוד של כל המסנגדים. מידויסו, הכוונה בפועל. מה? מי זה? או במידויסו. כן. זאת אומרת, אפילו בפועל. זה נכנס לו, כל הכעסים, כל הדברים מתעוררים, אבל במקום שזה ימשוך אותך כלפ המטה, אתה מושך, זה כלפ המעלה. בפועל זה, יש בפועל שהמידה עובדת, אבל בפועל שהוא לא יישם את זה, את המידה. זאת אומרת, יש כמה בפועל, יש בפועל. יש תשובה, אבל. יש את הפועל. הפועל זה גם לא החלק הפיזי. יש את החלק הפיזי, ויש החלק הפיזי, זה נקרא שהוא כבר כועס וצועק ומשתולל. אבל הפועל זה נקרא שהכעס נמצא, ורמיד נמצאת, והוא... זה יותר גבוה מהם. איך היה אומר, בסיף... נאמר בקיגלה, בסיף קלטוס כאן הלוב שלינגן. אותו דבר פה, אני צריך ללחם שזה לא הוא, זה לא הוא, חברו שמה, זה לא הוא, זה הוא. זה לא הוא, זה הוא, זה לא הוא, זה הוא, זה לא הוא, זה הוא, זה לא הוא, זה הוא. אבל אם נפלת גם לא יצאת מגמרי. בסדר, זה צריכים להתחיל עוד פעם, כן? אבל הנפילות כבר, הן מבוקת שהן... גם הגביר הגדול נופל כבר, אבל הנפילות שלה, זה נפילות מסוג אחר, אין בלי נפילות, כן? זאת אומרת, הנה הידוע שאין שם שייכס עלי שום דבר חיצוני, אלה שמתחילה אויבס מחשבס הצדיק, איך אומר את זה במקום אחר דק מן הדק, אוי מידויסו ביויסו בקטנוס. לכן בקוטון הוכל, שיעיר התחתוינה מפונו ויסבוך מחס מידס פחד השם, חפטה ציטס, הגיית דילים, הגיית המחומה, ומקצה ואוילה, והוא נלחם שאין. ואוילה למעלה מן המידס לאחדס פושה דייס קשס, אויסם אויסיס בעצמו, ואנחנו דילגנו פה, אבל התחלנו להגיד שהאויסיס עצמו זה הקשר שלנו מהבורא עולם. וכן בתפילה, כל יום, זה מה שאמרנו קודם, כל יום שאדם מתחיל להתפלל, הוא מתחיל מאפס, כאילו שלא עושה שום דבר, צריך להתחיל מקורבונס, יש פסיקדזים שמנס הכל, כאילו שאף פעם לא עשה, למה? כי הוא צריך כל פעם מחדש, להשיא את החצוינס משלמת קצת קבול לשם. חיים בתפילה מתחיל במידס, השיבייני, רפואייני, יויצי מן המידס למעלה, די אויסה מצמצו, עד אינסוף בלי גביר, בצמצו של למעלה, ונעבור השם שמסתקלוס הסוגיה, וזה אין לא ירעסו לקים זה לסכו, אז יעסו למחקו לי, הישתנוס שיצא. את מה זה בהתחלה? הישתנוס, הוא לא צריך לעשות את הישתנוס. הישתנוס הוא צריך לעשות, לא להסתכל את זה בעין גשמי, להסתכל את זה מהעין השכלי, לא להסתכל את זה בצור משהו חיצוני, התפיל נדעת שהתפיל הוא משהו פנימי, לא להסתכל על עמיד משהו גשמי, להסתכל על משהו פנימי, ברגע שזה בא למקור שלו, משום יספור דקפלום, זה נקרא פתקת דינים בשור שם. ואין הדובר נעשה בפני צריפים שמשתנים, אלא שיוצא מן האויסיס כלל אל שור שום. אבל השתנס הצריפים יוכל להסתייק כשיוצא מן המידיס. ברגע שאתה יוצא מן המידיס, כשמן הצריפים נהיים, אתה לא צריך לעשות שום דבר. האויסיס זה הצמצום. שאתה מבין את זה, אתה לא תבין ואף תלך כמו איך רק כשאתה נכנס ולא מוציא לשון עליך ואתה נלחם שזה לא הוא, זה הוא, זאת אומרת זה האויסיס שגלו עליך בכעס, ברציחה, בקינה, בשנאה, בגאווה, במחלויקס, אתה מפרק אותם ויוצא מהאויסיס האלה, זה לא הוא, זה הוא, זה בא, המיד הזה בא ממקור שרוצה שאני תקשר איתו, לא בצורה שזה מתקשר אליי, בצורה שהוא רוצה את זה, בזמן ברגע שאתה יוצא שם, אז כל העסק משתנה, זה שאני אשתו כמן, ששגור אשתו, ששגור. אתה לא צריך לשנות שונים, השונים נעשים לבד, זה מה שאומר. והנה, כשאין הצדיק בקטנס, אין שייכס שום עלייה. אז אין עוד דוד, זו השאלה שלך, מה שהגענו לפה. רצית לחסוך את השואב, ושיהיה כל הזמן מרוצה ככה. למה אין?
אין הצדיק בקטנס, אין שייכס שום עליה. שכל עליאס נקרס ממטו ללמלו. לא שומע? הרי לא נולד צדיק, נולד למטה, עלה למעלה. האדם לא נולד למעלה. נולד למטה, זה מה שומע. הוא עלה למעלה פה לא עובד. זאת פעם, לא, איך? זה חי עשו צבשוב, זה כל הזמן, לא עומדים שם. רק עניין של שניות. כל פעם נתחיל מחדש. עוד מעט זה מאוד ססגוני, זה בפרשה השני. בגודם של לאיפשס בויקר, לאיפשס ערב. זה מתחלף כל הזמן, הדברים האלה. ולא נשאר, כל הזמן משתנה, הוא אומר בפרש השני, הוא אומר, אדם ש, ש, שמתפלל, לא התפלל שחרס, זה מאיבס לא יחליס, הוא כבר לא יכול להתפלל יותר. רק מהאוינס, אז נותנים לו להתפלל לתפילס נדוב, אבל התפילה הזאת כבר לך. למה? כי בבוקר, אתה מכיר את האנשים שקמים בבוקר, כועסים מחצי עולם עד הצהריים, לא נרגעים, כן? זאת אומרת, בבוקר אתה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא במידה של פחד, במידה של גביר. אחרי הצהריים מנחה, שמני נוח, השנה מידך עם תפרס. אתה לא יכול להתפלל את התפילה של הבוקר אחרי הצהריים, כי זה אותו מיד, לא אותו מידה מתקשר אותך לריבונו שלהם, זה כבר משהו אחר לגמרי. אבי שהיה לו אוינס, הוא אומר, זה הקדוש ברוך הוא רצה דווקא שלא יהיה תפילה, זה התפילה, אין, אבל אם לא התפללת, גם פייף ניגן סזה. לא רק זה, אם אדם מתפלל תפילה סדור, הוא צריך לעשות איזה אפסוקה בין תפילה לתפילה, שיהיה פספלי ששינו אין דמידס בכמה דקות האלה, אז זה קצת אשרה. עזר על העניין הזה. זה היה בין המשכילים לחסידים, הרבה מאוד... כל המכות הלך מסביב לנושא הזה. כל המכות רצח הלך בין הנקודות האלה שאנחנו מדברים על ירידס, שהחסידים אמרו רק ככה אפשר להגיע לאיזשהו מקום. אבל שם טוב הקודש. היום גם החסידים היו עושים אותו בחיילים, גם היום החסידים היו. מתנגדים לכל הדרך הזה, ואין סוף את זה חיזוק, מצליח גלן, שגרץ וזה. שאין הצדיק בקטנס, אין שייך השם עליה, שכל עליאס נקרס ממטו ללמלו, מסחיל בשכינה שיעירה פחד השם וסיים באין סוף שארצבוס נזכה. ויש בזה שני עליאס, פה רציתי להגיד לשורה הזאת. כשאדם נמצא במצב של שויף, במצב של ירידה, הוא הולך למצב של רוצוי, למצב של עליה, הוא עושה פה שתי פעולות, שתי עליאס הוא עושה. אחד, הוא, אוי שעקת שאתה היית שם, יצאת מזה, בית, עליאס השכינה שיעירה, אותו שכינה שמוסות מחי גרן, דיטאווה, ברגע שאתה שמעת שם הגות, אופס, זה השתחרר, וחזר בחזרה מאיפה שזה בא. שמגיע ממנה לאחדס אין סוף ברוכי, שייחד קידשו בריחי שכינתי גזי הכלוד, ומכל אורים לא נראו, אלא לזה, להלס הצמצם על הפושת שמעליאס הקטנס באויסס על שושו, ואם כן, תבדו את זוקס, מי שרואי את זה, דווקא, ליאויס, תומד, בגדליס, עושה חיצפי קרפש מהו. כאילו יש צורך לאוילם בוי בעצמו. זה את המילים שם. מי שרוצה לחיות רק בגדליס, אונם קטניס, עושה חיצפי קרפש מהו. כאילו יש צורך לאוילם בוי בעצמו. וזה העניין שגר שבולס גיא לפני שם, זה מה שהוא עצר מנת שלא נקרא יותר כרגל אחס, בפורש מעמוד אח שלו, ייפו מן הגדליס, זה קטניס כלל, מה זה? שם הדוח ובאם הסבין, אין כזה דבר, זאת גביעס צימצם, אין שום עליה. וקיבלו הילה והסבילו, מה אתה לא חסנה לחברוך? מה זה חברוך? בשביל להתחבר לשכינה, זה נקרא חברוך. ריח וריח ואלטאזר, שמן הקטנס היא עליאס השכינה, בלתי הקטנס והצימצם, אין שייך הסביר. אם לא היה קטנס, אתה גם לא היית פה, איך הקדוש ברוך הוא ברא אותך?
ודאי שהוא קו יוכל, במוקר אתה מועצה אנדוויסינוסוי, שם אתה מועצה גדינוסוי. זה הבחינה של הנובה מהצמח צדק בדרך מצוסכה של סודובת קטן. זאת אומרת, ברגע שזה אנדוויסינוסוי, כשבוך ירד, שם אתה יכול להגיע לגדינוסוי. מה זה? הילל אמרנו אותו דבר, מה הילל אמרנו אותו? כן, אבל זה, תראו איך אומרים את זה, נכון, אותו דבר, אתה יכול לשמוע שירים בפיוץ ככה, אבל בפיוץ ככה. אותו גדנק, שניהם אותו גדנק. זהו, זה אמר לו כלום, רק הוא הסביר לו. אתה בעצמך, איך נבאת? על ידי שקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, אז מה אתה רוצה עכשיו? מה שם אמר לו גם? עכשיו לא לסבנות. זה מה דסן הלוך שאני נבאס על ידי הצמצום וקטנוס. אוי למחי הסיבור. עבד הרוע, לא, לא יש, אתה צריך לעלות את זה, וזה מה שהוא רצה פה. שבקשה כולי שבשלו כולו, זה של יוסף, זה אין השם על ידי, ויש שתי סוג צדיקים. זה, בואו, אנחנו קצת גרשנו פה, שאנחנו עוד צריכים לטפל את הטיפול הנפש. או שיש כמה עוד זמן. למעלה כזה. החיים. למה זה חיץ בקלפי שמי? למה זה חיץ בקלפי שמי? רוצה להיות עובד בשם. בבקשה, בואו יש לנו עוד תכנן הנאנציק. אני שומע פה. כאילו שאוילום, כאילו שיש צורך לאוילום בואי בעצמו. רק מהשלימות שלך, אנחנו צריכים שתעשה פה משהו. קים סטען בסמד, סליחה, יוח, אתה יוח. מדף אופה מפוח אמושם. איך אופה עם החימיש? גניק, ספינק, אז לא מיך לחצו, לא מיך כמד דודיו, אנחנו... תלוי מה אתה חושב, ובואי שלם צריך עוד, חייב לי עודף, בזה שאני קמתי היום בבוקר, שם לי תפיל. אבל אם אני חי, שאני פה לתפקיד, כל תפקיד שנותנים לי, אני פה, אני עושה. איך אומר במקום? לא טוב לי, בגלל שאני, ברור אותי בצורה שקוראים לזה גאווה, שאני יכול כאילו לבחור פה את העסק, רק צריכים ללמוד איך לעשות את זה, את הפטנט, שאני אוהב ללמד אותי, הפטנט, איך עושים את זה. אדם לא רוצה לאדם. שזה הנפש סובר, זה מה שהולך להגיד. הנפש יסבול כל זמן שלא ייתן את ההכנעה. גם בגדלות הוא יסבול. מה? אבל אם הוא מגלה בגדלות שזה לא הוא, בגדלות הוא מגיע למקום שהוא לא עושה השטנס נעשה מעצמו, הוא לא בגדלות, הוא כל הזמן נמצא בקטנות הזאת, וכל רגע רועד שלא יקחו את זה ממנו, הפוך. אבל כשהוא בקטנות ולא מסכים לקטנות הזה, שם הוא סובר. כשהוא בגדלות וגונב את זה לעצמו, שוב יסבול. אבל אם הוא חי את הגדלות בצורה הנכונה, שהגדלות זה לא שלו, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, אז שם זה אויז וחדו. אבל שם הוא ישמח, כי שם זה אויז וחדו מקוים. זה נקרא כגמול עלי אמו. שם זה המקור של השמחה. גם כשאדם בקטנות, והוא יודע שזה לא כמה שם. אז הוא גם יהיה בשמחה. אז הוא אמור בעצם במטרה המסורית גם בשמחה גם בקטנות. נכון, וגם שם יש לה סמכות, נכון? שם יש סמכות אפילו יותר גדולה, זה משמע, יויסה ויויסה. אף אחד לא מוכן לשאיר שם. לא מפרק נשת. רואים שאין חשבוכל. אני מצדיק שהוא יעשה ככה ככה ומסדר את זה. אבל הוא שאומר, אתה נותנים לך את העבודה, אתה תחדיאס גפויגן ואיזה עבד. זה מה שלמדו אותנו. לא צריכים לנסות את זה. הכל תפור. תפור, במידה שהוא דה מוידד לו, הווה מוידד לו, אומר המו העיניים שמוידד, הקדוש ברוך הוא מודד אותך כמה שיכול לתת לך, ואם הוא נותן לך את זה, תהיה ברור שהוא מדד אותך עד הסוף, זה בסדר גמור, אל תתפקח, אתה רק ייתן את ההכנעה, זה המויד הזה הרסדו, תכיר, אמרנו כמו שבוע שבוע, לויסה עזב נפשי לשור, זה לא המטרה שלו, לויסית מחסית חולי השוחז, מה המטרה? המטרה זה אותו ידיעה איני, גם בעלייה וגם בירידה. אז לא צריך לנסות לצאת משם? עוד פעם, אנחנו מדברים על החלק הנפש, לצאת משם, אם אתה נמצא במקום שאסור להיות דף מהלוז גם ודף אנטלויש, וזה החלק החיצוני. אנחנו מדברים על החלק הפנימי, איך אדם חי את ההרגשות שלו ברגע שנוצא במקומות שהוא אחרי או שלפני או שזה הולך לבוא, שם יכול לתת את הכל. עכשיו, הפירוץ מגלה לכם, זה שאתה נכנסת לשם, האיתותים שזה בא כבר מתחיל הרבה לפניכם. אדם לא חי את זה,
הוא חי הכחשה, רק מתי שם ביטר, כיף מקלט מהמרב ששם ביטר. אז מתחילים לספר לי סיפורים כבר מגיל 9, אתה מבין? אבל אם הוא היה חי את זה מהרגע הראשון, זה לא היה מחביא את זה, זה לא היה מגיע לזה. משהו בהמשך, סיסו, כמובן שהקטנות, הגדול הרבה יותר גדולה, אבל רואים שאדם, זאת אומרת, לכאורה נפי זה במצב שהאדם להיות שמה, רואים שהמטרה היא לכאורה לא להיות שמה. אבל עדית שוב אמר שם בדית שגן לו את הכל יפה את מהבירוס, אמר לה, בנדח מכאן, תיס צ'יבת, הוא נסת, הוא קים את דרך הפלץ, הוא שיחקים משום, הוא כשבא לצ'יבון, אין צלי גמי, יכולים למה? לא יכולים להגיע לשם. הירידה זה לא היה שלך להיות מעברות? לא, חס ושלום. בראש, אתה... יש לך משהו בטלפון שמפסיק אחרי קצת זמן? נעשה עוד פעם, שאחד, אחרי סלטין. פרי אורץ, פרשת וישב, מאמה א', המשך. כלומר, הרעילה הזאת זה לא דווקא במעשה. אז זה שם. הם במוח. אבל אם תחסוך את זה במוח, תחסוך את זה במעשה, זה מה שם. או, ירידה שלך, ולצורך עלייה של השכינה. ירידה, אפשר לקרוא את זה במושג שירידה לצורך עלייה, דוח ירידה זה... הירידה זה עלייה פזיכון, זה עלייה עלייה פזיכון. ירידה שכח לצורך עלייה של השכינה. איך שלי זלדס, זה עוד הזלדה נראית לי שזה זלדה. מוכין לקטנות. שם היה תמיד הבעיה של תגמות מכיר העברות. רבים המוכין לקטנות, אדם אחד מוכין לקטנות, רוצים שיקיר שהבורי שלו מחיה גם את המקום הזה שלו זה מוכין בקטנות. אין כזה דבר שהבורי שלו לא נעשה. רק מוכין שיש חסטר יותר גדול מאשר יש הפסקת חשמל. אבל יש איזו נקודה של אור שמחובר. הבלטניה מסביר את זה שכמו לוקחים כוס, מחסים את זה על נר, הנר נמצא שם, אבל זה חושר בחדר. אז מה רוצים? צריכים לסלק את הכוס משם, זה מאיר בחזרה. זאת אומרת, אפילו שנמצא במוחין לקטנות, לבורך בכוונה מסתתר אז, לא בשביל להפיל אותי, בשביל שאני אחפש אותו, ברגע שאני מחפש אותו, אני מוצא אותו, אני כל כך מתלהב מזה, שלא רק אני מתלהב מזה, פתאום אני יכול להנהיג את כל האלה שמסביבי, להעלות אותו בשביל שם אותי שם. כשמה כלבורך שם, בואו נחזור לביא עוד פעם, כלבורך בעת עולם, קו יוכל, צים, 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 כדי שמשם אני אקריא אותו גם. זאת אומרת, הוא שם אותנו גם עוד בתוך הצמצום הזה, בזמן מה, כדי שכולם יקריאו לי איזה, כי לא איזה סייבר. או שהפוך, המידות מתגלים, כן? כשאני מוכין לגדלות, אני יכול לזהות שזה לא הוא, זה הוא. כשזה מוכין לקטנות, אני לא יכול, המוכין שלי לא יכולים לזהות שזה הוא, אז אני חושב שזה הוא. זאת אומרת, אז עדיף להתאפק ולשתוק מאשר לעשות פעולות באותם רגעים. אחרי רגע אחד מניאפית, זה לא חסך בעצם. אדרימו, זאת אומרת, במקום לס... זה לא עולה כבר. לא עולה, תתרגע, אבל של להיכנס... זה הזדמנות להגיע לך. אם אתה יכול? בבקשה. הרב עונה לטלפון, אומרים, הרב לא עונה לטלפון, מה עושים? זאת אומרת, אתה חייב כל הזמן, כל הזמן, ללחם, אתה לא יכול, עדיף להיכנס לנוטרל מאשר לפי אתה תלך אחורה, לא? נוטרל מגיע את שלום, מגיע את נחלדן. נטרלת, קליט את הטלפונים, אתה עכשיו מנותק עד שאתה יכול
מתעורר בחזרה עוד. בסדר, אבל עדיף מה זה ללכת אחורה. אבל שוב, אבויד מתחיל עכשיו. זאת אומרת, אתה צריך ללמוד, זאת אומרת, הטייס, אחרי שהוא למד את הכל, המטוס התחבא המנועים, הוא צריך מהר לעשות את החוטים ולשחק עם זה, וכל שהוא ידע את זה יותר קודם, הוא יכול לעשות את זה מתי שזה במערכת בקו. אם לא למד את זה עכשיו, את המהלכים האלו, זה מיד נבהל. אוי וייס, יש שם ואף, זה הנפילה כבר. אבל הוא לא נבהל, יודע שזה, הנה, אם אתם מגיעים על העלייה, הגהל תמיד משמיס, גם, או עד החשמל, לא יכנוע לזה, לא מדורך את זה שם עבוד, לא שם עבוד, לא ילמוד. ברגע שזה נדלק לך, עד החשמל זה מדורך שם עבוד, לא נגיד, אופס, אוי וקוראים לי לטוי עכשיו. כדי שבורך יקרה לך עכשיו. כל דוי די, בואי פיקפיס כלי. לא, פה לא מדברים כאלה. לא, יש בוא נעשה, זה דברים שמדברים לא בשידור, זה לא דברים שאתם אבל הווידה נתחיל ממוחים לקטנות כזה, זה השם בינלאומי כזה הירידה זה נמצא כשאני יודע שזה לא שוטרים, עלייה זה נמצא כשאני יודע שזה לא שוטרים, אין שום דבר מקרה בעולם, אם הם באים, אני לא יכול להתנגד. זה שוטרים, אומרים לי אשתי, הוא מדוחים אותו עכשיו, כן. אז עכשיו אני בירידה או בעלייה? אז אני אסביר לך, אם אני... אני יודע שלא עשיתי כלום, אני יודע שלא. אבל תלוי אם אני מסוגל לתקשר אז עם הבורא עולם, זאת אומרת, הוא נכון שלא גנבתי, נכון שלא עשיתי הצתה, אבל יש מספיק דברים ביני לבורא עולם שאנחנו צריכים להתחשבן, זאת אומרת, לא דווקא לנושא הזה, כי זו עכשיו מתחשבנת, אם לוקח אותי לבלות לילה שלם, ואשתי נשארת בבית, וזה בלגן, והכל בסדר, אבל מה, אני לא איבדתי את המוח שלי, לא יצאתי לכלל כעס, לכלל רציחה, לשפללות. למה? כי אני יודע ששום דבר אין מקרה בעולם. לוקחים אותי, זאת אומרת, אני צריך לעבור פה משהו, נקרא לזה היום בסני תיקונים, נקרא לזה, כן? זאת אומרת, אני לקחתי את זה, שזה לא השוטרים, זה לא האישה, זה גם לא אני, כי בוח מנהיג את העולם שלו, זה יהודי. ואז הוא נמצא במוחים בגדלות. אבל אם הוא מאבד השכנות באותם רגעים וצריכים במקום לקחת לו בידיים, צריכים לתפוס לו את הרגליים וצריכים לתת לו מכות להזיז ואני לא אתן וזה אנשים מסוג הזה הם נכנסים לתוך מוחים בקטנות כאילו שזה משהו מנותק פה מהמציאות ולוקחים אותי פה קורבן אם לא עשיתי שום דבר, אני בא לשם, לא עשיתי כלום שום פיית לסבור, עשיתי את זה ושכים הביתה, ושכים באמת לג'יניון וזה וזה ואני מסתובב עכשיו ואני צריך לזהר עכשיו לא על מה שהם מחפשים אותי כל אחד מאיתנו יש חמה על הראש וכל אחד ב-30 יום האלו מתנהג ככה להתפלל יותר טוב ללמוד יותר טוב לתת צדקה יותר טוב והם היו סיבי בשביל להורר אותי אבל אני לא מקשר אתם זה נקרא מוחים בגדות מוחים בגדות זה נקרא שפתאום זה בא ואז אני מאבד את השטרות שלי ואז אני עושה שטויות שלא הייתי צריך לעשות אני שולט על המצב לא שולט עליך. הסיפור זה אותו דבר, הוא שפירק לך את מה שעשית עכשיו, פירק לך את הגוף, ומביא אותך למצב של נפש. במצב של נפש, הגוף הריבון שלו, אין שם התנגדות. כל התנגדות זה רק כשהגוף לא מוכן לדעת, לקחת את החירות שלי, אבל אף אחד לא לוקח ממני שום דבר. זה אין דונוח, אני שתיתי, אבל...
היה גדוע ולמודל יסוע, אנחנו חוזרים בחזרה לחשס. היה יושב דף. דף למה? כן, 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 אתה תמיד אפשר לתקן את זה, אפשר לתקן את זה גם עכשיו, לא צריכים... זאת אומרת, הצורבון שלהם אין לפני שנתיים ואין עוד שנתיים, אפילו לא היה חוזר ויהיה זה אותו דבר, זאת אומרת, אם עכשיו אני קולט שבעצם הוא דיבר איתי, אז אני מוריד את הדינים, המתקת דינים בשור שם בנקרא. זאת אומרת, אני זה שיכול לסלק את הדינים, ואז אני נכנס לשמחה, אני יכול להודות לקודש ברוך הוא שהכניס אותי לשם, וכמה פעמים יש אנשים שניצלו בשואה בזכות זה שהם היו בבית סוהר בשואה. זאת אומרת, הכניס אותם בבית סוהר בשביל איזה שטות, והם עברו את כל השואה, כי הם היו בבית סוהר. זאת אומרת, יש לפעמים סיפורים או סיפורים, זאת אומרת, לפעמים הקודש ברוך נותן לך דבר שזה לא מסתדר לך, אבל אתה נותן את ההכנעה, וההכנעה דווקא זה ניצלה אותך, והם אחרים שאני לא, זאת אומרת, אם אני רוצה להבין את זה, אני מסתבך שם. אני מוכן להיכנע שם, שאני לא מבין, שם זה המתקת הדין. נגן וייט, הנה ידע לי אספונם יסור חלק אלקאי ממעל, במחלה, כן? חלק אלקאי ממעל ממעל. שבאנו מה זה ממעל, ממעל זה השוי, ממעל זה הרוצוי. תזבוך להכניס לך בתוך המחלון, שתוכל תפוך תמיד כל דבר לרוחני. is באפשורי לסייחד, כי אנחנו בדפים האלה זה כיף נמבייס, בדפים החדשים. בדפים החדשים. כן, הנה ידוע ליסוד המייסור, חלק לכאן נמר ממש. כן, יש לך את זה? אפשר לסייחד אך דסגום האימא יסבורך בלי שום הפסיק עם הפסך נב. אפשר לחיות עם הרבועים שלו למחת. זה אומר לך, רגע, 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 זה לא פה חבר שלך, אתה אחד. לא מחשב אצלני, מחשב רויסו. לא ידוחני, דרוכב, אל תיקח את זה פה מלוקתי, אם אדו אין, צעק מה? כשבוך נתן לך תויר ומיצר. בהכנס אודם עצמו ובכל מיון את בום בכל לבוב ובכל נפש ובכל נאוידוי בחפיצה חשיק אבדיק הפירוץ משתמש לזה כל ופרסיק מקייט מודות מה זה חפיצה חשיק אומרת המדוש מפשוטה של אוי סרושה אתה לומד עבדוסה יסבורך אתה צריך ללמוד מה זה עבדוסה יסבורך תלמד את זה מהחבר'ה אלו כתוב שם חופץ בברסיאנקי חושקו נפשו ביתכם ותדבק נפשו בדינה מה הוא מחפש שם? הוא מחפש גוף או חיפש שם נפש? הוא חיפש גוף אבל הוא נכנס לגוף הוא עושה שטויות אחד אחרי השני עד שהרגו את כל העיר אם הוא אם, אבל רק בצורה כזאת שהוא חיפש את הגוף הזה ולא היה מוכן להשתחרר משם זאת אומרת, יש מושג שאדם נכנס לתוך מצב של התבוננות, מצב של חפיצה חשיקה דביקה, הכל יסרף, אי אפשר להזיז אותו, משם יעשה חורבן שלם. אותו סוג שחפיצה חשיקה דביקה, אתה צריך להיכנס לתוך נפש, ואז אתה נכנס לתוך נפש, אז גם תשיג את זה כמו שהוא השיג את זה. ברגע שהדוויקוס הויו בנפשוי מאוידוי של החלק של הגוף שנאמר היבר לי מויה תעשה המקטן את הכסת אל הכל היפקה נפשוי למילו איך היה מוכן להפקיע את הכל ואז מפני איזה מילו כבר לא הרגיש שום דבר למה לא הרגיש שום דבר? שכל הגשוי סוף של אודום בצער, גוף הנפש, זה רק מתנהיס קשס ואחדס. אבל ברגע שאתה מחשב, אדם לוקף את בוי מלמטו, מרגיש כל הגוף, לא יעשה איכות. וכן בצער הנפש, באיזה מידה, ברגע שהוא תופס לך את כל הגוף, מסקשיס לבו, אז יש לך כאב מזה. אבל ברגע שאתה מתקשב כל עצמא למוכן אחר, הוא יוצא מהגוף,
מה יוצא מהגוף? יודע שיש פה רבוים שלהם, יש פה שכחת פרטית, יש פה אין הזה כזה חיז ומעלה, יש שהוא אף לאח כמו, הוא נכנס לחלק הנפש, איך? לא סתם הביא כזו עצמה שפתיים, בצורה שחפית זה שחיקת, זה יקה בדרקת וארדס, זאת אומרת, הינוב סטיף סקמן, העסקה שסרישו שאוי לה בגוף למידס הנפש, אין המרגיש, בכל מה שנעשים אוי, במוק המסקה שישוין, ושכבר נפסיק ממנו בדרקת האחרון. וכן השרס הפקרו שנפשו מאוידשו לקבל שום צער, איך? עד הדבקה של דובה של נכנס לו, זה לא משנה אם הוא בחר ללכת לשטויות או שבחר ללכת להייטב. ומילא העבודה שלנו, כל עצמו, בדרג שנכנס לדובה שבקדישו, איזה מצווה, איזה תויר, איזה תויר, תעשה את זה עד הסוף, בדבקה סגומה, כמיתה על הדבן הזה, תהיו צנחת משמעות. תקח את הסידה, תיכנס בתוך האויסיס, תיכנס כמה שאתה יכול עד הספש שזה סגר שזה אישו שבכל מי שלא להגש בהם כלל. היא המיקווה סידה מלביש עם הצויים ולביש עם החלוץ וסלאבש עתו ברוח קדישה. כשמסלאבש בטייבס עתו אלי, צירם ניקבוי עתו חובש כל הטייבס שניכס עם כל עצמא בו, כי יש משמע מצישבס. אוי חניקה, מחס כל מיוני בום, עם כל עצמי ביט לשער הגשוי של השוי ניקו ארדס גומי יזרור כמרבי שניצס מקיף בסוף המו יזרור והוא בסוי חום נסייחת עם הו יזרור בלי שום הפסיק נוסע לפנת כמם אפרסת כתופך על המסכו שאמר מישהו המייחד ומילא זה נקח שאתו יניצס הם הלכוס כמם השידיר יחד על יודם עם היזור מקונסם ותויכם תויים מעין עולם הבו זה תוימי חיים זוכי אי אפשר לדעו מקשם בחיים ואלם בו אלם הבו הם לא בתימוס ובו אלם הזה מה שאין כן תוירי מצווה שאדם עשה את זה אנושה מלימודו בלי שום דוויקוס בכלל הוא מגיע לשם אין לו את החלק של הנפש זה מה מהס כנס בפרוזדה באוילם הזה בתוירי מיצס כדי שתיקון את זה ויש באויפן, מה זה כדאי באויפן שתיקון את זה בהם? בוא, תעשה את זה פה בצורה כזאת שהיא אוילם אבול אינטרקטר ולא אילס מצלנו שמנימודם ותגיע לשם מהרגו של דפים ריקים תיכו את הקודי בורכם וקריסו מלא בוס כמו שהאספוסם עשויות אבל זה ליאס אחדס גומר אם הוא יזרוך לוצס מן המידויז, זה מה שאמרנו בסוף, אתה צריך למידויז ומתחיל, מידויז בת קוי דשילדש, ולובוי למעלה מן המידויז, על ידי שאויסייס צריך מידויז עצמו. בשביל רק לסיום, כבר אמרנו פעם את המכתב הזה. לא מבין את השאלה, אבל תגידו את זה. למה להשתולל? איזה מילה משתולל? חפיצה, חשיק. במוח? במוח. מה בזה מהחפיצה, חשיק ודביקה של הפשוט והצד שלך? אז שם יש לך שאלה להשתולל, אתה לא צריך להשתולל, אתה... מה להשתולל? תסתכלו, תפקיף סמך זין, למה בזה פעם, למה בזה עוד פעם, איזה מכתורים, זה מה שמרת, כמו בצוט של מוצי צוצו. שם יש לך חפיצה, חשיק ודביקה, יכול להיות כמה חוץ. כל אשתך לא יכולה, וזה, אני לא מעניין אותך שום דבר, אתה שמה, אתם תשאים כיוון, זה לא כואב לך, אתה מעניין לך, אתה לא יכול לך, כיוון, ואתה. כשכנתי זה עם התאפי מול, רב גיניק כוח, רב גיניק גל, רב גיניק קצת, רב גיניק אנרגי.
אז אתה היה כדור הארץ. בכל דוחה חדו אי למה חדו במידוי סוף שייתם עוד לבריבוי כל פויים כל תנועה, כל ראייה כל שנייה, כל מחילה כל מידוי לביטל מידוי על השם החלטון בעבוסו של חנד יותר חדור, הוא מקים במסף לתום ההוא לכנס רמה ויש לדעת מי שמעג לעצמי שבו שלא נשאר לכם נשאר שאין עדו בגחום הקים בחייס המנגל שהחומש יש פה איזה מי זה שאין אמרי בגבור שיטה בחומש שאולים כי חוץ מהם אין אלו מקוים מהו בקום שאולים שאולים יש מושים באלה